שלום חברים, אולי קצת אתם לא רואים אותי, אבל אני פה שוורץ בסרטון חדש שאני עומד להתראיין. קבלו במחיאות כפיים את בן! שלום חברים, שלום לכולם. אז כמו שאמרתי, אני עומד להתראיין. ולהתראיין זה כמו כאילו שאני שואל אותו שאלות והוא צריך לענות לי. נתחיל? יאללה, בוא נתחיל. איך נקרא המלחמה של ישראל? חרבות ברזל או דם קקי? חרבות ברזל. צודק. מי המפקד של החמאס? נסראללה או סינואר? סינואר. צודק. איזה קבוצה ניצחה ביורו 2024? ספרד או צרפת? צרפת? ספרד. אז מה העיר הבירה של הולנד? דנמרק או אמסטרדם? דנמרק? לא, אמסטרדם. אוקיי, בוא נמשיך. שאלה אחרונה. מי ראש הממשלה של ארצות הברית? טראמפ או ביידן? טראמפ. צודק. אז שאלה אחרונה. איפה המציאו את הגלידה? באיטליה או בסין? סין? צודק. אם אתם לא מאמינים לנו, אז תכתבו בתגובות, ואז תחפשו באינטרנט שוורצר, תסגור. אז להתראות חברים וביי.